אנחנו חוזרים למלך כוזר. אנחנו בעמוד למד ג', ככה ספרייה, ככה סימניה פוסקת. עמוד למד ג', פסקה צדיק ה'. את הפסקה הקודמת לא סיימנו, הגענו לפסקה האחרונה בפסקה למד ה', צדיק ה'. עמוד למד ג', הפסקה אומנם היו. פעם שעברה בעצם, בפעם שעברה הכוזרי סיפר לנו בעצם מה מיוחדותו של עם ישראל, שזה בעצם סגולה שעברה בכל עם ישראל, ועברה מיחידים לציבור. הפסקאות עכשיו מדבר לנו לפעמים קפיצות, דילוג של דור. אמנם היו ביניהם גם חוטאים שנואי אלוה, זה הסוף השיעור שעבר, שיש מצבים של משנאיך השם אשנא, ששנואי אלוה, יהודים, כן? לא... אבל אין ספק שגם הם היו סגולה מבחינה ידועה. שהרי מצד שורשם וטבעם היה בהם מן הסגולה, בעתידים היו להוליד בנים שיהיו סגולה. אנחנו בעצם מדברים על תכונות פנימיות. אור החיים, הכלי יקר, שואל אצל אברהם אבינו, הוא ביקש מאליעזר שילך להביא לו אישה לבני ליצחק. לך לארם נהריים, לאור כסדים, לך לשם, לעיראק, ותביא לי אישה. ולא תיקח אישה מבנות הכנענים שנמצאות בארץ ישראל. למה? כי היו רשעים. ושם היה יותר טוב. גם שם כשהוא מגיע ללבן, ואנוכי פינתי הבית, זה גם מקום לגמלים. היה לו בית מלא בעבודה זרה. אז בוא, זה לא צדיק הדור, כאילו למי הלכת? החלפת פרה בחמור, מה עשית בזה? פה רשעים, ושם רשעים, אז זה מה כל הקילומטראז' הזה? לב והראש מתוקנים במידות. זה אומר, יש הבדל בחטאים בעבירות. אני זוכר שקראתי זה פעם ראשונה, מאוד הזדעזעתי בתור הורה, כמה אחריות יש לנו. הוא אומר שיש עבירות, שהן עבירות בשכל. יש עבירות שהן עבירות בגוף. הוא אומר, אנשי כנען היו חוטאים בתחום של צניעות וחטאי הגוף. והחטאים האלה עוברים בתורשה. הילדים, יהיה להם תכונות קשות בתחום הזה. לעומת זאת, אצל לבן, החטא היה בחטא עבודה זרה. בחטא של טעות, בשכל. וטעות שכלית לא עוברת מדור לדור. אם רבקה תלמד ותדע, ותהיה צדיק הגמורה. אם כמו ששומעת כל היום זה רק עבודה זרה. אבל אם בשכל, אפשר לנקות את השכל, זה לא עובר לילד אחר כך. עכשיו, כשאם יצחק יתחתן עם רבקה, הילד יהיה נקי. אבל גם עבירות בגוף זה יהיה לשכל. לא, אבל שם נקרא זה, יש חותמת, יש השפעה פיזית. בגנים הנשמתיים, עכשיו כשילד יוולד, תהיה לו נטייה לתחום הזה. לכן גם בכלל בעולם הקדושה, הרמב"ן חיבר ספר שלם, הקדושה של בני זוג, שהוא כותב על כמה היכולת של ההורים להשפיע על הנשמה של הילדים. יש משהו בשולחן ערוך שעוסק בזה, שבני נידה וכדומה, בני סתומה, שאומר שאם אדם עכשיו חושב על דברים מסוימים, זה יכול לייצר תכונות לא טובות בילדים. מה הקשר? כולל בדור הנוכחי. אני אומר, להשפיע על הילדים כולל בדור הנוכחי. לא, הוא מדבר עכשיו על ילדים שיוולדו. ואם עכשיו האישה יתלד, אותו ילד יכול להיות התכונה עכשיו של בוגדנות. עכשיו הוא בוגד בכולם, הוא לא אדם נאמן. למה? כי ככה הוא נוצר. מי שמתארים שהעבודה זרה בזמנו היה לזה יצר חזק כמו... יצר שכלי אבל, זה כמו נקרא לזה כבוד. כבוד זה יצר, אבל זה יצר שכלי, זה לא יצר פיזי. מה זאת אכילה? זה יצר פיזי. אז לכן כל שהיצר הזה נמצא בתחום הרוח, זה לא עובר לדור הבא. הוא יכול להתקלקל מההורים שוב פעם. אבל אם עכשיו אנחנו ננקה, יצחק יביא אותה לבית ועכשיו יעשו ניקוי, כן, ניקוי מוח, כן? אז שטיפה עם סבון, אז זה נקי. לכן הוא אמר, לך לשם ולא פה. לכן גם כן פה. בעצם אנחנו רוצים, הוא בעצם רצה לייצר
יכולת להכיל את הסגולה היהודית שתעבור מדור לדור בלי מפריע. הוא רצה לזכך את הכלים שמעבירים את התכונות האלה. אבל יכול להיות שהכוזרי, אבל הוא אומר פה דווקא קצת משהו אחר, לא? נו. אברהם כאילו ידע ששם יש את הסגולה. נמצאת שם, היא עוברת שם. לא, הסגולה הייתה ביצחק, לא באף אחד אחר. הסגולה לא הייתה בכנען, הייתה אצל יצחק. לא בכנען. וגם ארם נהריים, לא, זה הייתה יצחק. יצחק העביר את הסגולה. ויצחק זה עבר ליעקב. ככה יש להיזהר באב החוטא, שכן הוא הנושא את זרע הסגולה אשר בהזדככו, תתגלה בבנו או בבן בנו. כמו שאמרנו בנוגע לתרח ולאחרים, שעוד דבק בהם עצמם העניין האלוהי, הוא לא יכול היה לקבל נבואה, אבל עתידים היו לפי שורשם להוליד בני סגולה. זאת אומרת, השורש של תרח היה מחובר לקודש, לכן הפרי שלו קיבל את הקדושה. הוא כזה שהוא גזע מוליך באמצע, לא, דילג עליו. מה שאין כן בשורש כל מי שיצא מחם ומיפת. חם ויפת נעלם לגמרי. יש להם תכונות אחרות. לחם, התכונות החומריות היו חזקות. אצל יפת, התחום השכלי היה חזק. אצל שם, התחום הנשמתי חזק. כל אחד יש לו תחום אחר. גם החטאים, הנפילות, הם לפי אותו תחום. עכשיו, התחום שהנפילות של חם זה בתאוות. ביפת זה יכול להיות קלקול שכלי, של יופי וכדומה. והקלקול הנשמתי של ישראל, יכול להביא אותם לתהומות הנשייה שאף גוי בעולם לא יחטא. כי זה התחום החזק ביותר בעולם. דבר דומה לזה, אנו מוצאים בעניינים הטבעיים. פעמים רבות, שאין האיש דומה לאביו כלל. אבל דומה הוא לאבי אביו. זכיתי להתחתן עם תימניה. יש לי ילד לבן, יש לי ילד חום. ברוך השם. אז הולכים לגן, לא יודעים אם זה הילד, מה זה הילד שלך? אתה רוצה להגיד לי? התימני הזה שלך? לא מרשים לך מה רגע, התקשר לאמא, לא יודע, מי אתה? אבל יכול להיות שהנכד, שאותו ילד תימני, יכול להיות שהוא יהיה לבן, כי בגנים זה ככה. אז גם בגנים נשמתיים. אבל דומה הוא לאבי אביו, ואין ספק שאותו הטבע, אותו דמיון, כבר היו צפונים באב, אם כי הדבר לא היה גלוי לחוש. כך היה הטבע של עבר צפון בבניו עד שנתגלה באברהם. אוקיי, עד כאן בעצם דיברנו על סגולה יהודית שעוברת מדור לדור. אמר הכוזרי, הכוזרי שוב פעם עכשיו מחזיר את החבר לחטא העגל. אכן זאת גדולה הנמשכת בכם מהאדם הראשון. כל הכבוד, ישר כוח. הוא היה גדול הנבראים אשר בארץ מקבל. ולפי זה נתחייבה לכם העליונות למעלה מכל נמצא אשר בארץ. המילה עליונות קצת קשה לי. לא יודע מה הכוזרי כתב, רבי יהודה הלוי, איזה מילה בדיוק הוא השתמש, הוא כתב את זה בערבית. אבל נקרא זה אולי אחריות, אולי יכולות. אבל מה מאותה גדולה נשאר בשעת אותו החטא? אוקיי, אתה קדוש ונורא. וחטאת. למה קשה לך במילה עליונות? למה? כי עליונות מתארת לפעמים גאווה. היא לפעמים מתארת גזענות. האם, עכשיו, גזענות זו מילה שהיא גם נכונה וגם לא נכונה. האם ליהודים הוא התחתן עם גויה? לא. הוא גזענים? כן, אפשר להגיד את זה. אוקיי. אז עכשיו, אז נגיד ליהודי, המושג גזען הוא מושג שמייצר עליונות כזאת, שאומר לעצמך, תשמע. זה מילה, גזען זה סנטימנט שלילי, אבל אם אתה לוקח את זה... אני מסכים שבעלות יש... אני מסכים שיש הבדל בין היבדלות, אני מסכים לגמרי. ואני לא חשוב לכך שאנחנו נתיר להתחתן עם גויים, כן? לא, יש גם מדרגות בתוך עם ישראל, יש כהנים לוויים. נכון, מה אמר לנו הכהן, הזכרת לנו, אנחנו זוכרים שיש מדרגות, אנחנו זוכרים. הלוואי שנזכיר שהביאת המשיח גם לא צריך כהנים, אבל זה דבר שקיים בעם ישראל. יש אור החיים שכותב שהבכורות יחזרו לקבל את הכהונה. כן. בכורות? אני בכור, כן, כן. גם אני בכור. זהו. אני מקווה שאני אמשיך, אני לא יודע. אבל בעליונות, דוגמה, כשגוי עכשיו הוא יכול להתגייר, תשמע, אתה גם כן יכול להיות. בוא, תצטרף למועדון פתוח. קבל עצמך את המשימה, בוא תהיה. אז זה כבר לא עליונות, מה שמכנים עליונות לבנה, או כל מיני דברים כאלה של גזענות. מוזמן. מי שרוצה, דוגמה, נמשיל את זה. לפעמים יש אנשים
עכשיו כל דבר יקטרו. כן? יש עכשיו ועד בבית ספר, בשכונה, לא יודע מה, אז הוועד אומר להם, חבר'ה, אתה רוצה? בוא, תצטרף לוועד, קח אחריות על האנושות, על האוניברסליות, קח תורה, שמור שבת, שמור כשרות, תשפיע. בסדר גמור, המועדון פתוח. אז לכן כשאני אומר, תשמע, אנחנו נמצאים במשימה, ואני יודע מה המשימה שלי. ואם יש רב יהודי וגוי טובים בנהר, אז ברור שאני מציל את היהודי. לא חושב פעמיים, 1,000 גויים ויהודי אחד אני אציל את היהודי. הוא לא יכול להיות קרוב משפחה שלך. לא, סתם, נגיד... אין ייחוס. אין ייחוס, אין ייחוס. אין ייחוס כזה. לא, נגיד אבל אם אתכן... אני מבין. אגב, בגוי, האמא יהודייה, ולאמא יהודייה גם כן היה לה בעל נוסף, שהיה לו עוד ילד ממנה, בסדר? עכשיו יש פה 2 אחים מאותה אמא, כן? אז זה יכול להיות מצב כי שניהם יהודים. אבל מצב אחר, שהאבא הגוי, עכשיו יש לו ילד, עכשיו משתי נשים, הילדים האלה לא שייכים לו. אפילו בן אדם שהתגייר, כבר ההורים שלו קוראים לשם נכון. שלו. יש לי תלמיד שעלו מתוניס והתגיירו ויש לו בני דודים ערבים. באופן עקרוני מותר לשני גרים, אח ואחות, להתחתן אחד עם השני. הם כבר לא אחים. הבן והאבא והאימא יכולים להתחתן. אלא מה אמרו שלא יהיה לזות שפתיים, אמרו כשהם היו גויים היה אסור להם. הנה יהודים פתאום מותרים לכם, בואנה זה מועדון פתוח באמת. גם על הנקודה באמצע. נכון, גם שם יש תקנות נקרא לזה של חכמים, כדי לעשות התאמות למציאות של ההסתר פנים. אבל בדין תורה אין ייחוס, אין דבר כזה. עכשיו מישהו יתגייר, הוא לא יורש את אבא שלו. אלא מה אמרו, תשמע, אם הוא לא יירש, יש לו $1,000,000 שהוא צריך לקבל, הוא בסוף יחזור להיות לסורו, כדי להיות. בשבילה אני מקווה שכן. טוב, אומר לנו הכוזרי, אבל מה מאותה הגדולה נשאר בשעת אותו החטא? שוב, הכוזרי לא מצליח להבין את הקדושה הבחירית לקדושה הסגולית. הוא מסתכל בעיניים של מלך. עבד שחטא, מורידים לו את הראש. מה? אבל הבן שחטא, נותנים לו סתירה, מחבקים אותו. אבל לא מורידים לו את הראש. בעצם התפיסה שלו, שאם אתם חטאתם בחטא העגל, אתם בעצם שברתם את הסגולה. שברתם. עכשיו, מושג של שבר, אם אין את המושג תשובה בעולם, אז זה נשבר, זהו. נשבר. אתה לא יכול לתקן. אם מושג של תשובה, כי בנים יותר שלנו ככם, אפשר לבוא בחטא העגל. עכשיו החבר יסביר, לא בצורה הזאת, החבר עכשיו פסקה הקרובה הולך להסביר לנו, למה עם ישראל חטא בחטא העגל. בגדולי ישראל יש כמה שיטות, זאת אחת המפורסמות שבהם, בואו נכיר. למה עם ישראל חטא בחטא העגל? העמים כולם, בזמן ההוא, היו עובדי תמונות. פסלים. למה הוא כותב תמונה? כי תמונה מייצר לי ויזואליות כבר, אפילו בשני ממדים. ואילו באו פילוסופים, אל חכמי אומה אחת, והביאו בפניהם ראיה על אחדות האלוה ועל ריבונותו. בוא נגיד, מגיעה עכשיו קבוצה של פילוסופים, שהם נאורים וחכמים. ומגיעים עכשיו למנהיגי העדה, של איזשהו עם אינדיאני, תשמע, הוכחתם לי שבאמת יש אלוהים אחד. יש אלוהים אחד ושמו אחד. אני מאמין לכם. איפה הוא? איך הוא נראה? אי אפשר היה לחכמים אלו, בלא שיחדו תמונה. אליה אפשר לכוון בעבודת האלוה. ובלא שאמרו לעמם ולהמונם, כי תמונה זו ידבק בה איננה אלוהים, וכי מיוחדת היא בתכונות נפלאות ומופלאות. בעולם הפגני, הקדום, בעולם של עבודה זרה, הפסלים הקדום, לא היה דבר כזה אלוהים בלי תמונה. לא היה. לא היה דבר כזה אלוהים בלי פסל. אז אם אתה רוצה לשכנע אותי עכשיו שהאלוהים שלך צודק, תביא אותו. תביא, נראה, ניתן לו חיבוק, ניתן לו נשיקה, מה, ישתחווה לו. לא, הוא פה. איפה זה פה? הוא פה. איפה פה? הוא בכל הארץ כבודו. מעניין. לא משכנע. לא היו מצליחים להעביר מסך את האומה, בלי שיהיה להם איזשהו, לכן גם הנצרות, זה סוג של מעבר.
כי נצרות זה עבודה זרה רכה, נקרא לזה. עבודה ממעבר של עולם פגני, עבודה זרה, לבין עבודה באמונה באל אחד. לכן פעם דיברנו שהרב קוק אמר שנצרות היא בעצם הרימה את האנושות שלב לקראת עבודת השם השלמה. תכונות אלו, יש היום מייחסים אותם, עמוד הבא, למקור אלוהי. זאת אומרת, הם היו לוקחים את הפסלים, את האלוהים, ומציירים אותם. היה אל השמש, ואל הפריה ורבייה, ואל החיטה, ואל הפרנסה, וכשאני הייתי מצייר משהו כזה, אז אני הבנתי שאני מצליח לחקוק תכונות, להבדיל, בדוגמה, לפעמים אנחנו, יש מושג שנקרא קבלה מעשית. אנחנו בעצם רוצים לרתום שמות קודש. רוצים להשתמש בשמות קודש שיש להם חלות במציאות. זה להבדיל בין הטהור לטמא, אז גם בעולם הטומאה, הם רצו לומר, תשמע, אני רוצה לצייר פה איזשהו ציור דיוקן של עבודה זרה, שאם זה עכשיו יש לו כוח של חיים, אז אני עכשיו שולח פה רפואה לילד שלי, כי יש התמונה שלו מעל המיטה שלו. כמו שאנו נוהגים לקרוא במקומות המקודשים בעינינו, שאנו רואים גם בעפרם ובאבניהם מקור ברכה. זו דוגמה, שאלתי לפני שבוע, אישה שעכשיו אומרת לה לקראת לידה, והיא רוצה לעשות טבילת סגולה. מכירים טבילת סגולה? כן. טבילת סגולה, יש שמועה, עוד אגדה אורבנית, שאם אישה טובלת לפני הלידה, במקווה, אז היא זוכה ללידה קלה. אוקיי, אני אשמח אם מישהו יראה לי מקום. זה היה פתיחת אחד, לא? גם, נכון, אז פתיחת היכל כתוב, אבל... אולי הרב של הקדושים מציון החדש. נדלקת עליו, אה? אתה גם רוצה חליפה כזאת, נארגן לך לשיעור הבא. במסיבה. הרב, גם הסיפור שלא להוציא את הילד ב40 יום. לא, זה סתם מרוקאים שמגזים, כן. אין לזה... מרוקאיות בעיקר, שום מחבריה. דודות זקנות. אבל אמרו גם של האבן, שאתה מרפא, נכון? אתה לא רואה, זה אבן שאתה שמש היה מרפא. מי זה? אברהם אבינו, לא היה לו איזה סתם. אוקיי, אז רגע. זה גם סוג של סגולה שאתה... אז תכף, זה המשפט הבא. אז כששואלים אותי האם אפשר לטבול טביעת סגולה, אני אומר להם לא כדאי. למה לא כדאי? אין לזה מקור אמין, לפחות לא שאני מכיר וחיפשתי. דבר שני, לפעמים יכול כבר זיהום לתינוק בזמן הזה, כי כבר עומד לצאת, וכבר המקום יכול להיות פתוח, ולכן המי המקווה לא תמיד נקיים ויכול להיות זיהום. וגם, ברוך השם, אישה כבר עלתה 20-30 קילו, יכולה להחליק ולפול במדרגות הרטובות. למה צריכים להיכנס לסיפור הזה? אז אבל צריכים להרגיע את הספרדיות האלה, נכון? מה לעשות? צריכים להרגיע את הספרדיות האלה. גם רעש כזה, זה עלינו. אפשר להגיד להם פתיחה של ספר תורה, או כתוב פסקי תשובות, לקחת את המטפחת של ספר התורה. לקחת את מטפחת של ספר התורה, ולקחת את זה לחדר לידה אחד עם האישה. עכשיו, זו סגולה שכתובה בפוסקים. עכשיו, למה מטפחת של ספר תורה? כי הדבר הזה של קודש, שירי מצווה, מצילים מן הפורענות. כך כתוב. שירי מצווה, מצילים מן הפורענות. לכן הרב אליהו, אומר לילדים שהיה להם קשה לדבר, תשתו מהמים שמוזגים ליין, נשאר מהמים הזה, תן לנו לשתות. למה? שירי מצווה. למה אתם שומרים את הערבות בלשון הרבה? שירי מצווה, ואתרוג של לידה קלה, גם כן שירי מצווה וכו' וכו'. אז גם בזה אולי יכול להיות, אבל מספר על גדולים שהיו בזמן של חולי, כל מיני רבנים, בבות וכדומה, קח את הצעיף שלי ושים על החולה והוא יתרפא. למה? כי הצעיף שלי היה איתי באלפי ימים של לימוד תורה וסיגופים. הוא נספק בקדושה. כשאדם מקדש, הוא מקדש מקום. מה שעושים פה עכשיו, מקדש מקום. הרבי מחב"ד כותב, אדם הולך בדרך, תגיד את דברי תורה בקול, אל תחשוב רק בראש. דבר, למה? כי אתה תשפיע קדושה למקום, והאדם שאחריך יעבור באותו מקום, ויכול להיות שהקדושה תיכנס בו, ויכנסו לראות תשובה. אתה עכשיו אמרת פרק תהילים בדרך לתחנת אוטובוס, יכול להיות שבזכות זה גרמת מאדם אחר לשמור שבת אחריך. כי אדם מקדש מקום, אדם מקדש את הזמן, אז זה מה שאנחנו סיפור עכשיו. אז לכן יכול להיות שגם זה הייתה מבחינת איזשהו אבן שהתקדשה אצל הצדיקים. אז רואה גם בעפרם, באבניהם, מקור ברכה, אם עכשיו יש לך אבן מהכותל, וואו. והיו שמייחסים אותם לרוחניות, אחד הכוכבים, או המזלות, או לטלסמאות וכדומה. אז לא אהבת לא תעשה את זה. לא, אל תעשה, לא. אסור לנטוץ, אסור. אסור. זה שתייה כזאת. כך לא הסכים אז יעמון על שום תורה,
אם לא נקשרה בדמיונו עם תמונה מוחשת שאפשר לכוון אליה. זה כמו שאני לך, תשמע, בוא לך להתחתן. אתה מוכן להיכנס לחופה? כן. אישה מקסימה נהדרת, מצוין, רק היא בלתי נראית. וגם בלתי נגיעה. יש פה אישה. תאמין לי, יש פה אישה. אני אוהב אותה. אישה שלא מתלוננת אף פעם. נחמד, כן. לא מדברת, לא רואה, לא שומעת, אותו לא שומע. אין דבר כזה, אתה יכול לקיים שום קשר עם משהו מופשט רוחני. זה... עכשיו אנשים מתחתנים AI, זה קורה. נכון. אתה רואה שדרגנו את המציאות. אבל באותה תקופה זה לא יכול היה להיות, כי העולם היה מאוד מאוד פגני. אז אתה לא יכול להגיד לי בוא תנהל איזשהו מערכת יחסים עם בורא שהוא לא קיים. והנה בני ישראל, אף הם הובטח להם כי הורד אליהם מן האלוה דבר מה אשר ראו וכוונו אליו. כשמשה רבנו אמר להם, חבר'ה, אני עולה להר סיני, אני יכול להגיד לכם משהו מהשמיים. איזשהו מטאור רוחני שהקדוש ברוך הוא יביא לכם. וואו, באמת? זה יופי. כשם שכיוונו בצאתם ממצרים, אל עמוד הענן ואל עמוד האש. היו אומרים, חבר'ה, מנחה, הם מתקבצים, עושים עכשיו מנחה. לאיזה כיוון? ירושלים? לא. עמוד האש. למה? כי עמוד האש תיאר הופעת שכינה. עמוד הענן תיאר, הנה פה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פה? הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אבל זה מראה נוכחות. אפשר להתפלל לכל מקום. כן, רק אנחנו רוצים לכוון לכיוון קודש הקודשים. כשאני מתכוון למקום הקודש, אז אני מעלה את המדרגה לתפילה. אבל באותו זמן לא היה מקום קודש. לא ידע מקום מקדש. נגיד, אתה לא יודע איפה זה ואין לך איך לדעת. לכוון. אתה לא מתפלל איפה שאתה חושב שזה? אחי, אם אתה אין לך שום מושג, אל לכוון את ליבו. שים לב, בקידוש לבנה זאת קוראים לירושלים. נכון, זה אחד הדברים הכי מסוכנים שאנחנו עושים כיהודים. פחד הייתי בתפילה, אני רואה את כל המתפעלים, מבוגרים, מרוקאים, מבוגרים, מברכים, ברוך אתה השם סכם לבונם אתם. חבר'ה, למי אתם מתפעלים? מברכים את הלבנה. עבודה זרה גמורה. כן? אז חבר'ה, קדיש, כיוון ירושלים, מסתכלים על הלבנה, ואחר כך... רק שמה, שאף אחד לא... כי המושג ברכת הלבנה נשמע כאילו שאני מברך את הלבנה. לא, אני מברך את השם על הלבנה. או ברכת החמה, ברכת הקשת, ברכת הים, אני לא מברך את הים, כן? למה אנחנו לא מברכים בעובדי שם? יש ברכת החמה. פעם ב-28 שנה. אתה עוד לא בן 28, כשתגדל, תבין. פעם ב-28 שנה. כן. אנחנו היינו בגיל שלך, לא. אז עמוד האש, עמוד הענן, הם בעצם יצרו סוג של נוכחות. דוגמה כמו שראינו אצל האימהות הקדושות, שהיה ניסים אצלהם, ברכה בעיסה, נר דולק, וענן קשור על האוהל. לא יודע מה מספט בדיוק ענן מעל האוהל שלך כל הזמן. קצת מדאיג. מטריות כל הזמן. אבל הענן קשור היה בעצם הופעת שכינה. הענן במדבר סימן הופעת שכינה. כשהענן ירד על המשכן, למה אתה צריך את הענן? ענן וסת, הנה הוא יורד, מצוין, משתחווים, הנה הוא הולך, אנחנו קמים, אנחנו מתקדמים, איזשהו יד ארוכה. זה לא רק שמתקדמים, זה גם הקדוש ברוך הוא אמר להם. כן. לא, כן, זה היה סימן. אז לכן כשמתפעלו עכשיו, כשמתפעלים לענן, הם חושבים שהענן זה השם? לא, הם מבינים שהענן זה לא השם. רק הם אומרים, הענן זה גילו השם. גילו השם. היו מסתכלים בהם אל העמוד והענן, ומכבדים אותם, ופונים אליהם, משתחווים נכחם לאלוהי יתברך, לכן היו פונים אל הענן שירד משה בכל לדבר אלוהי איתו, והם עומדים משתחווים נכחם אלוהים, ומשמעו בני העם את הדיבור האלוהי בעשר הדיברות, אנוכי השם אלוהיך. ומשה עלה אל ההר מתוך ציפייה, ללוחות הכתובים, אשר יוריד אל העם ולארון, אשר יראה בהר למען יעשה כתבניתו לעם, והיה להם דבר נראה לעין, אליו יכוונו, ובארון הברית האלוהית, זאת אומרת, הם תכננו שבתוך ארון יהיה לוחות הברית, הבריאה החדשה שעשויה מאבן אסנפריון מיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, אשר יברא אלוהי, זאת אומרת שני לוחות, ונוסף על אלה הענן אשר יכסה את הארון, והאור האלוהי והמופתים שיראו בעבורם,
נשארו עומדים ומצפים לראות את משה באותה רועמות שבה היו במעמד הר סיני. לא שינו פארם ועד ים ובגדיהם אשר לבשו. הם מוכנים לחתונה. 40 יום מחכים, רואים את עמוד הענן, תכף נקבל את לוחות הברית, תכף ירד. ונשארו עומדים במצבם זה, ממתינים לבוא משה מרגע לרגע. אולם משה נשאר 40 יום. לא לקח איתו צידה לדרך, לא נפרד מהם. והאיקה הולך, עמת לשוב בו ביום. חבר'ה, תכף אני חוזר. מה הוא אכל? מה הוא שתה כל הזמן הזה? אז גברה האכזבה אצל אחדים מבני ההמון הרב ההוא. אותה שעה התחיל העם לחלק לכיתות, כי רבו ביניהם הדעות והסברות. מה עושים? ייאוש. ולבסוף הרגישו אחדים מהם צורך לבקש להם נעבד שיוכלו לפנות אליו ככל האומות. תשמעו חברים, אז אולי אנחנו נעשה בעצמנו. במקום, משה רבנו כרגע לא נראה שהוא יורד עם הלוחות, נכון? אנחנו רוצים איזשהו קלה, להתחתן איתה, לאהוב אותה, לחבק אותה. מה התחושה שלך כשאתה מגיע לכותל? אתה מתרגש, נכון? ואז אתה מתקרב לתוך הרחבה הפנימית, קצת יורד בירידה הזאת שמה, מתקרב, ואז נוגע באבני הכותל. איזה קדושה, איזה יופי. מה קרה? מה השתנה? למה אתה קופץ כשרואה פתאום ספר תורה יוצא מהאחד הנעמד? כי אנחנו בנויים מראייה. זה לא חובה? חובה, אמרתי שלום. אם נפתח ההיכל, לא חובה. נהגו לישראל לעמוד. אם הספר תורה הולך, צריכים חובה לעמוד. כשהספר תורה הולך, אנחנו עומדים. אם הוא יושב בארון, אין חובה לעמוד, אבל נהגו לעמוד. אז מכיוון שאנחנו רואים שהחושים האלה עובדים באמונה שלנו, אז אמרו, תשמע, אז אם אין לוחות, בוא נבנה לוחות. בוא נעשה לוחות. ואז הם מחליטים לייצר משהו. למי הם הולכים? לארון. בהתחלה לכו, אחר כך לארון. עכשיו הם לא יודעים גם מה הם רוצים. הם לא צריכים לעשות את הפסל למסכה בצורת של עגל ושור, כן? הם לא ידעו. זה קרה בגלל, איך קראו לו? מיכה. מכירים את סיפור מיכה, נכון? מיכה? לא? אז בואו נספר את מיכה ובזה נסיים. מיכה נקרא מיכה על שם שנתמעך. מה הכוונה? שהיה כשמשה רבנו רואה בתור נסיך מצרים, רואה את היהודים, לא מצליחים להשיג את המלאכה שלהם, והמצרים לוקחים תינוקות יהודים, ושמים אותם בתוך הפירמידות ומועכים אותו, אבא יראה מועכים את התינוק שלו, מחר הוא הביא לך את כל הפירמידה מוכנה, סמוך עליו. אבל עוד תינוקות נמחים, יום אחד משה רבנו אומר, ריבונו של עולם, למה, אומר, אני יודע מה נעשה הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה נעשה. אבל תינוק אחד משה רבנו מוציא. מיכה על שם שנתמעך. הוציא אותו מהמיכה להוציא, אני רוצה אותו אליי. ומאז משה מגדל את מיכה. מיכה הולך אחריו כל הזמן הזה שהוא גדל. וגם בסוף כשמגיעים ליציאת מצרים, ועכשיו רוצים להוציא את ארונו של יוסף, אז משה רבנו כותב על תס מתכת, עלי שור, והוא זורק את זה לים עם שם מפורש. לא, אני אגיד לך את השם מפורש? מה השם? 3 אותיות. י' למד בי'. אז זה השם מפורש שמעלה ניצוצות, ולכן אז פתאום הארון עולה, נס גדול, מיכה הולך, אל תנסו את זה בבית, זה לא עובד. עשיתי. מיכה מגיע, לוקח את תס מתכת, עלי שור, שומר בכיס. שלימים עכשיו מגיעים ישראל לחטוא בחטא העגל, הולכים לארון, תבשר לנו עגל, תעשה לנו משהו. הוא דוחה אותם בקש, לכו תביאו את הזהב, התפרקו נזמכם מעליכם. הוא רצה למשוך זמן, אבל הביאו את כל הזהב, עכשיו הוא זורק את זה לאש, אני לא יודע מושג מה עושה, כאילו, בוא, בסדר. הרגו את חורבו, ואז מיכה זורק את זה לתוך האש, ואז נוצר לו, בגלל שכתוב את המילה שור, אז נוצר לו עכשיו דמות של שור, דמות של עגל. אבל לא תכננו. מבחינתם השור הזה, זה המשכיותו של יוסף, שעל הנס שמשה הוציא והעלה אותו, נחמד, נפלא. אבל הם רצו בסך הכל משהו לחבק איתו את הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא הצליח את הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא נותן לו בחירה חופשית. כמו שהרמב"ם כותב, למה הקדוש ברוך הוא נותן כוח לנביא שקר? למען נסותכם. יש בחירה חופשית בטוב לרע. את ההר. אבל הם רצו ספר תורה. אבל שומעים אותו, רואים. אז ההר שלך זה אז אני אסיים בשאלה אחרונה. מה ששאל את הרב דב ליאור כדי שורגים, שאלת הרב דב ליאור רב, בתוך קודש הקודשים, אנחנו יהודים שמים פסל. יש קרובים.
פסח של זכר ונקבה, בין תינוק לתינוקת. אז מה אנחנו עושים כזה סיפור מחטא העגל? בתוך כל השם יש פסלים. זה זוג, אז עושה שני פסלים, חס ושלום. או, נתימת כוזרי, זה שיעור הבא. שיעור הבא.